ואנחנו עכשיו עם תקשורת, או עם מה שנשאר ממנה, איתנו נתי טוקר, כתב מדיה של דמרקר, צהריים טובים. צהריים טובים, גינו. וככה, לפני שניכנס לדיון עצמו, איתנו קם גם הדוקטור תהילה שוורץ אלצ'ולר, צהריים טובים, תהילה. שלום רינה. ראש התוכנית לרפורמות בתקשורת במכון הישראלי לדמוקרטיה. נתי, על הפרק הניסיון האחרון, הדיבור האחרון על אקטואליה במיקור חוץ, כפי שזה נאמר בלשון צחה. נכון, הניסיון האחרון הוא לא רק כרונולוגי, זה נראה כמו הסיכוי האחרון גם איכשהו ליישם את הרפורמה הזאת ברשות השידור. סיכוי לא הייתי אומר, סיכוי לא הייתי אומר, כן. כן, אז כל אחד זה הראייה השיפוטית שלו לגבי המהלך הזה, אבל באמת כרגע המטרה של משרדי הממשלה היא ליישם את החוק הזה, וזה אומר לסגור את רשות השידור, להפסיק את הדימום הזה, את הדימום הזה של מעל 600 מיליון שקל בשנה ברשות השידור, ומנגד להקים תאגיד שידור שיהיה לו משהו לשדר. אבל מכיוון שהדברים התעכבו ומנסיבות שונות נוצר מצב שבו לתאגיד אין מה לשדר, אז באמת ברירת המחדל הרעה, וצריך להגיד שישוב שהיא רעה, היא אפשרות מתן לתאגיד השידור הציבורי לרכוש הפקות מבחוץ. זה לא ברירת מחדל, זה בעצם ביטול חברת החדשות ובניית של איזשהו לקט, איזשהו עורך תוכן שמצרף אינפורמציות מגופים זרים. אז צריך להגיד את זה, לפי החוק, והחוק מחייב פה את ראשי התאגיד, הם חייבים להקים חטיבת חדשות מאוד גדולה, שתספק חדשות גם לטלוויזיה, גם לרדיו וגם לניו מדיה, והיא תתוקצב ב-160 מיליון שקל, וזה סכום משמעותי הרבה יותר גדול מהסכום שבו מתוקצבת כיום חברת החדשות של ערוץ 2 לדוגמה. אבל באמת להקים כזאת חטיבת חדשות, זה לוקח זמן, ראשי התאגיד רוצים לעשות את זה בצורה מיטבית, ולקחת את הזמן שלהם, ולכן הם אומרים, ב-1 באוקטובר זה התאריך היעד הנוכחי להקים את תאגיד השידור הציבורי, לא נוכל להרים את השלטר. כן, זה מה שאומר אלדד קובלנץ, קבל עם, הוא אומר זה ייקח לנו שנתיים להרים תחנה כמו שצריך. נכון, ובינתיים, קובלנץ אומר גם בישיבת הממשלה, בינתיים אנחנו מקיימים חטיבת חדשות מגייסים, אני יודע לפחות שלפחות כ-400 איש הולכים לגייס לתאגיד החדש, מחצית מהם כבר יהיו עיתונאים, כלומר מתחילים לגייס עיתונאים לחטיבת החדשות, ובמקביל יקימו מהדורות חדשות שיבוססו על חטיבת הדיגיטל של התאגיד, כלומר יהיו חדשות, יהיה גם מיקור חוץ של תוכניות אקטואליה, שאנחנו מכירים אותם גם מהתוכניות המלל, ערב חדש, סדר יום, דברים כאלו שימלאו את לוח השידורים בתוכני אקטואליה שחשובים, אבל באמת זה לא המצב, זה לא המצב שאליו פיללנו. לא, זה אפילו לא התחלה של אליו פיללנו, זה בעצם, זו הדרך לרסק את התחנה הזו לחלוטין, דוקטור, לפחות לטעמי, דוקטור תהילה אלצ'ולר, מה דעתך על האופציה הזו? אני מאוד עצובה, אני חייבת להגיד. אני רוצה להגיד, אבל לפני כן, לפני שמדברים על החדשות, שמה שקורה עכשיו ביחס לעובדי רשות השידור הקיימת הוא לא פחות מאשר פגיעה בכבוד האדם שלהם. חוסר הוודאות הזה, אנחנו לא ראינו כמוהו בימי המערכת הציבורית של מדינת ישראל, ואת הדבר הזה לפחות צריך להפסיק תכף ומיד, צריך לתת להם אופק יותר ברור מה הולך לקרות איתם. זה דבר ראשון. עכשיו תזכור כך, יש שתי סיבות לצורך בשידור ציבורי. סיבה אחת היא שתהיה הפקה ישראלית מקורית, וסיבה שנייה היא שיהיו חדשות. ואני מרגישה שמישהו יתבלבל פה ביחס לסדר החשיבות ביניהם. הכי חשוב זה חדשות. זה הדבר שבעצם צריך להיות בלב השידור הציבורי. ובלי הרבה מקורות לחדשות, עם כל מיני סוגי הטיות, חדשות מבחריות, חדשות ציבוריות, אין דמוקרטיה. והשוק הזה, של השוק החדשות, הוא שוק רגיש, כי תחרות רגילה לא מספיקה בו. ואני מאוד מאוד מוטרדת, כי אני מרגישה שהעמדה של משרד התקשורת בכל השנה האחרונה היא שחדשות הן לא דבר חשוב, שממילא שמה שעושים... וקיבלנו ביטוי למחשבה הזו, קיבלנו ביטוי נאמן למחשבה הזו בדיאלוג שפורסם דווקא נתי בגלובס הפעם, שבין מנכ״ל משרד התקשורת לבין הצמרת של חדשות 2, שבהם המנכ״ל מתייחס לחדשות, כאילו הם עניין של אינטרסים זרים. הוא מעשיר את חברות החדשות בנטיות אינטרסיות.
כן, כן. לא, אבל זאת בדיוק הבעיה. תראו, זה לא רק ביחס לרשות השידור, זה גם ביחס לערוצים המתחרים, זה גם ביחס לערוץ הכנסת. קורה כאן משהו שאומר שמשרד התקשורת חושב שחדשות זה לא חשוב, וממילא החדשות האלה הם לא עיתונות. הבעיה הגדולה שמשרד התקשורת הוא בכלל דבר שצריך להתייחס אליו כאשר מדובר בחדשות. אני חושב שזו ההפתעה, הכניסה הפוליטית הדרמטית הזו לתוך מערכות החדשות ולשיקולים שלהם. נכון, ואני חושבת עד אתמול שלשום, כשמישהו חשב על משהו, הוא לא התייחס למשרד התקשורת. זה נכון ביחס לכל התעשייה. אני חושבת שכל שוק התקשורת נמצא עכשיו במצב של חוסר ודאות, ואולי יש מי שנהנה מזה. לגבי רשות השידור צריך להגיד כך, לא מונתה עדיין מועצה ציבורית שאמורה לייצר חיץ בין התאגיד החדש לבין השליטה הפוליטית והלחצים הפוליטיים. זה דבר מטריד. לא מונה עדיין סמנכ"ל חדשות בתאגיד הזה. כלומר, האנשים בתאגיד עצמו עסוקים עכשיו בשאלה איזה דרמה הם ישדרו בעוד 3 שנים. במקום להיות עסוקים בשאלה איזה חדשות הם ישדרו בעוד 4 חודשים. ואני חושבת שכאן נמצא הכשל. ובאמת, שוק החדשות, אם לא, יש משהו מאוד שובה לב בחשיבה הזאת, אם רק נסיר את כל החסמים, תהיה תחרות נפלאה בשוק החדשות. זה פשוט לא קורה, כי השוק שלנו קטן מדי, ויש בו שחקנים שפועלים שלא למטרות רווח. וכשיש יותר מדי שחקנים, אז כן. הם לא כלבי שמירה, הם כלבלבי שמירה, ואין להם כוח. עכשיו, אני האחרונה להגיד שהכל מושלם, אבל צריך להרים כאן כל צעקה ביחס לחדשות ולאקטואליה. הרי מי יעשה חדשות? איך אתם רואים את השתיקה הזו, דווקא כאשר את מדברת על להרים כל צעקה? כי בסך הכל אנחנו רואים כאן מהפך בתפיסת העולם, אם במכרזים הקודמים, בתפיסות הקודמות. 10 השנים שעברו, מערכות החדשות היו לב העניין, וגם המחוקק דאג להם יותר מכל דבר אחר, בחוקי הגנה כאלה ואחרים. אנחנו רואים כאן מצד אחד פריצה של זה, ומהצד השני שתיקה מאוד גדולה. נתי? כן, דוק, כן, כן. התעשייה כולה נמצאת עכשיו במצב של חוסר ודאות, וברגע שהם במצב של חוסר ודאות וכל אחד חושש לעתידו, אז באמת יש איזשהו סוג של חוסר יכולת באמת כן. לעמוד על האתוס של חופש העיתונות, ואנחנו נראה את זה מתבטא בהידרדרות של ישראל במדדים בינלאומיים בנושא חופש העיתונות, ואנחנו נראה את זה גם בחוסר היכולת באמת לייצר ביקורת אמיתית, ביקורת שמבוססת באמת גם על כסף ועל עוצמה כן. כנגד השלטון. נתי? אז יהיו שיגידו שאני אופטימיסט או נאיבי אפילו, אבל גם בכל מה שקשור לתאגיד השידור הציבורי, אני חושב שהמהלך הנוכחי הוא ברירת המחדל הטובה ביותר, כדי שבסופו של דבר ייושם החוק ותוקם חטיבת חדשות מאוד גדולה, מאוד משמעותית, שתוכל לייצר שידור ציבורי עצמאי, אמנם לא עכשיו, אבל עוד 2 שנים. וגם בנוגע לרפורמת הכוללת בשוק השידורי, מה שמנכ״ל משרד התקשורת מוביל כיום, זה לא הוא אמר את זה, גם רשות ההגבלים וגם גורמים מקצועיים נוספים אמרו קודם שיש בעיה בשוק החדשות בישראל, הוא נשלט על ידי גורמים מעטים באופן ריכוזי, והפתרון היחיד למצב כזה הוא ריבוי ערוצי החדשות, נכון, זה מהווה סכנה, זה יכול להיות שיגרמו, יכנסו לשוק הזה גורמים בעלי אינטרס, אבל הם כבר שם כיום, הם נמצאים שם כיום, אנחנו רואים את טביעות האצבע של בעלי ההון בגופי השידור המסחריים והציבוריים, והאפשרות okay. היחידה להתמודד בכזה מצב היא לאפשר ריבוי ולשחרר את החסמים. יש עוד כמה אופציות, לא ניכנס לכולן עכשיו. נתי טוקר, כתב דמרקר, תודה רבה לך, וגם לך, הדוקטור תהילה שוורץ אלטשולר מהמכון הישראלי לדמוקרטיה, תודה, צהריים טובים.